שלום לכולם, ברוכים הבאים לחמישי בחמש. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת לגמילה מהתמכרות לסוכר. והיום זה באמת יום מיוחד, מהדורה מיוחדת לכבוד ט"ו בשבט. היום זה ט"ו בשבט, עוד שעה זה כבר לא יהיה ט"ו בשבט כי זה יהיה לילה. ובעוד שעה בעצם אה, הופך להיות היום הולדת שלי, לטז בשבט. אז שלום נעמי, איזה כיף אה, שאת כאן אה, כמו כל שבוע וממש מהמם לראות אותך. אני רוצה להתחיל ואני גם אסיים בהודעה חשובה. השבוע זה ה... שבוע האחרון שהלייב השבועי יהיה ביום חמישי בחמש. Mm -hmm. אנחנו משנים את הלייב בימי חמישי בחמש לימי ראשון באחת. אז אפשר לי, כאילו באמצע היום לצאת להפסקת צהריים יחד עם ציפי ובכל יום ראשון באחת אני אהיה כאן שלום עינב, איזה כיף לראות אותך פה, יש כאן עוד מישהי ואני לא כל כך מזהה מזאת, וואו יש לנו הרבה מצטרפים היום ללייב שלנו, איזה כיף. אז אה, כאן ציפי לבנה ואני אחות ויועצת מוסמכת לגמילה מהתמכרות לסוכר ואני רוצה שנדבר על, בכלל על חגים. ב, ביהדות ובישראל ובמיוחד בחגים כמו ט"ו בשבט. קודם כל אני חייבת להגיד שבאמת אנחנו בדת היהודית התברכנו בהמון המון חוגים, eh, חגים, סליחה, eh, בהמון חגים. Eh, ויש כאן, חוץ מהחגים הגדולים, יש לנו גם הרבה חגים קטנים כמו ט"ו בשבט ופורים וחנוכה וכל מיני דברים. ו... יש באנגלית איזה בדיחה ככה לתאר כל חג יהודי בשבע מילים, זה הם ניסו להרוג אותנו, ניצחנו, בואו נאכל. זאת אומרת, אין ספק שמאז ומתמיד בתרבות היהודית האוכל הוא היה חלק מרכזי של החגיגה, כן? סעודת מצווה. עושים סדר פסח, שחלק גדול מהעניין של הסדר זה מה אוכלים. עושים סדר ט"ו בשבט, שזה גם כן כדי, והאמת היא שבמיוחד בעידן שלנו היום זה מקשה במיוחד לאנשים שיש להם בעיה עם אוכל. אנשים שבמיוחד כי היום זה לא רק עניין הזה של אוקיי להגיש ארוחה עם איזה פרי מיוחד או דברים כאלה, אלא זה באמת, היום הרי כל סיבה זה סיבה למסיבה, כל, וכל מסיבה חייבת להיות עם עוגה. אין חגיגה בלי עוגה, זה בדיוק התרבות האכילה שלנו היום. ואז לאנשים ש, שהם יותר נמשכים לאופי הממכר של האוכל, זה, רק שנייה, אני רוצה להזיז כי האור פה אני רואה קצת משחק, זהו. אז, יותר, אז זה יוצר בעיה כי יש המון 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 הזדמנויות ש העיסוק החברתי או החגיגה או מהות החגיגה עברה מהמהות האמיתית של החג לאוכל. אני כתבתי על זה כתבה באתר פורטל ה לבריאות, לתזונה בריאה eat well, שגם זכה לשער הראשי שם, ממש בעמוד הראשי היום. אבל העצה שלי זה קודם כל בואו נתחיל להחזיר לעצמנו ולהתייחסות שלנו מול אותו חג על המהות האמיתית של החג. אז מהי המהות האמיתית של חג ט"ו בשבט? זה ראש השנה לאילנות. זה בעצם הנושא של ההתחדשות והצמיחה שהעצים עושים. ואני חושבת שזה מאוד מאוד סמלי גם ליכולת ההתחדשות של בני אדם. לא רק של עצים. שימו לב שהשקדיה שהיא פורחת בינואר, כן? זאת אומרת, היא פורחת בזמן הזה. אז השקדיה היא יש הרבה מהפר... מה... מהעצים האלה, מה קורה? יש להם שלכת כל העלים נופלים, ואז הם פורחים מחדש, יש להם פריחה והתחדשות, וממש בעצם יוצרים איזה משהו, זה אותו עץ, זה לא עץ אחר. אבל הם כל שנה ושנה מחדשים את עצמם, ובעצם נוצר משהו אחר. פרחים אחרים, ועלים אחרים, ושקדים אחרים, ופירות, והפירות שיוצאים זה פירות חדשים ואחרים. ואני חושבת שבהחלט אנחנו, גם בנושא של התזונה, יכולים לקחת דוגמה מהעצים. כי אם אנחנו רוצות, שיהיה לנו משהו אחר בעניין של התזונה, לפעמים צריך לשחרר. צריך לוותר ולתת ו ולשחרר את הדברים שאחזנו בהם קודם. כמו העלים הישנים, כן? Mm -hmm. לעשות סוג של שלכת. באמת לשחרר כל מיני אמונות על עצמנו מול האוכל, על מאכלים מסוימים שחשבנו עליהם, על על... על, על על, על ההתנהלות המשפחתית שלנו, התרבותית שלנו, החברתית שלנו סביב האוכל. ולכן אני, וזה בעצם מה שהתוכנית שלי מנסה לעשות, כן? זה, זה לא מנסה, היא עושה. זה התכנית שלי, המטרה שלה, זה באמת לעזור לאנשים להתחדש. בכל מה שקשור לאיך שהם אוכלים וההתייחסות שלהם לאוכל. זאת אומרת, לוותר על כל מיני אמונות שמתוקים ובצקים אי אפשר בלעדיהם, או שבאמת אין חגיגה בלי עוגה. זאת אומרת, אפשר לחגוג בלי עוגה. כן, אפשר, תאמינו לי, אני יודעת. או האם, איך אני חושבת על עצמי של במונחים של הצלחה וכישלון בכל מה שקשור ל... לתזונה ולמשקל ולנראות החיצונית שלי. האם אני נהנית לאיזשהו תכתיב קיים חברתי, או האם אני מחדשת את עצמי ומחליטה שהאמונות שלי, גם לגבי מאכלים מסוימים וגם לגבי עצמי ומשקל הגוף שלי, הם, אני אולי, יש לי את הזכות לייצר משהו חדש, משהו אחר. וזה מה שאני... באה להציע ולדבר עליו היום. כי כל השיח החברתי שלנו סביב השמנה ודיאטה ותזונה נכונה ומאכלים הוא כל כך, הוא מאוד מאוד כאילו סותר את עצמו. כי כולנו חושבים על איזשהו אידיאל של רזון שחייב להיות. מצד אחד, וגם כל הזמן מפחידים אותנו כמה שההשמנה היא, היא לא בריאה, וכאילו זה, ומצ... אז חייבים להיות רזים, זה מה שאומר, כאילו, זאת אומרת, אם ההשמנה כל כך גם מכוערת, היום הרעים, שימו לב, הם אפילו שמנים, זאת אומרת, אם ה... ההשמנה היא גם מכוערת, כאילו, וגם לא, כאילו, זה אומר שהבן אדם חולה, נכון? ועוד יותר אנחנו רואים אותו כחולה בנפשו, במיוחד אם זה איזה בן אדם שנראה כאילו בן אדם על הכיפאק, אז כנראה משהו דפוק אצלו בכל זאת בגלל שהוא אוכל ככה. אז, אז כאילו אנחנו, מצד אחד יש לנו איזשהו אידיאל של רזון ליופי ולאופי. זה אומר שהבן אדם הוא בעל אופי חזק, זה אומר שזה בן אדם שיודע לשמור על עצמו עם הזה, זה אומר שהוא בן אדם מוצלח, לעומת כאילו העניין הזה שהשמנה זה מכוער, והשמנה זה אומר שזה בן אדם שאין לו, כאילו הוא לא מצליח בחיים, כי עובדה הוא לא מצליח לשלוט במה שהוא שם בפה, ומצד שני ממש במקביל, כאילו כולנו עושים לכולם, מה לא תאכל? תתאם קצת, אבל אפי תהיה במיוחד, ובואו כאילו נביא לא עוגה אחת למנה האחרונה, ארבע עוגות למנה האחרונה, ומי שהביא את העוגה הכי מטורפת, או הספגניה הכי מטורפת בחנוכה, הוא הגיבור הסיפור. אז כאילו, איך אפשר לחיות עם הסתירות האלה? אני חושבת שזה לוקח בן אדם שבאמת מטבעו כנראה ממש ממש לא עושה עניין באוכל, ואם נסתכל על הסטטיסטיקות נראה שזה באמת המיעוט של האנשים. רוב האנשים של האוכלוסייה הבוגרת יש להם בעיה עם אוכל. אם זה במשקל גוף שלהם ואם זה במחלות שלהם, כמו סכרת, כבד שומני, יתר לחץ דם, שומנים בדם, כל הדברים האלה זה בגלל איך שאנחנו אוכלים. והרבה פעמים זה אנשים שמסתכלים עליהם מבחוץ ורואים אותם כאנשים נורמליים ובעלי אופי כי הם רזים, אז כנראה אין להם שום בעיה עם אוכל. ואני יכולה להגיד לכם שהרבה מאוד נשים באות אליי לסדנה שאין להם שום בעיה של משקל, הן לא שמנות, הן נראות על הכיפאק. והן מרגישות שכל החיים שלהן משועבדים לסוכר. ולכן מה שאני אומרת, שאני חושבת שגם אנחנו כחברה, אבל בואו נודה שלשנות חברה לוקח הרבה מאוד שנים. אבל אנחנו יכולות לשנות ולהתחדש בעניין של התזונה, זאת אומרת להתייחס אחרת, להתייחס אחרת לכל התרבות התזונה, ולהתחיל אצלנו בבית. קודם כל זה אומר שה... פוקוס של החגים יעברו למהות של החג. Ha, שפסח יהיה על, ה, על החופש ועל השחרור, שט"ו בשפט יהיה על ההתחדשות, על היצירה, על הצמיחה, שראש השנה תהיה על ההתחלות חדשות, זאת אומרת, אם זה ראש השנה לאילנות ואם זה ראש השנה רגלן, שסוכות זה יהיה על העניין הזה של וואו, כאילו, אנחנו היינו במדבר ומי מגן עלינו? מי כאילו איפה יש לי את הדברים להודות עליהם, שאני יוצאת בבית לסוכה כדי להודות על הבית הנפלא שיש לי, להודות על הדברים. פורים, האם פורים כל מה שפורים זה משלוח מנות ולהשתכר? או האם פורים זה על העניין הזה של באמת, היו פעמים בהיסטוריה שלנו שכמעט היינו ממש בסכנת הכחדה וניצלנו. אז כאילו, ו, וזה לא על האוזני המן ואיזה כאילו סלסלה מטורפת של, של בצקים ומתוקים וזה שולחים כאילו לשכנים שלנו כדי להרשים אותם. אז זה, אני, זה, אני, זה המסר שאני הייתי רוצה להעביר היום בט"ו בשבט, של, של באמת ההתחדשות. ואם כבר נדבר על חידושים, אז uh, אתם יודעים שאני תמיד אוהבת uh, לעדכן קצת מה קורה בעולם uh, של שיטת היעד, ואני פותחת בקרוב סדנת פיילוט, הסדנה הראשונה מסוגה שמיועדת לנשים צעירות בגיל הפוריות שרוצות לעשות גמילה מסוכר. אולי בגלל שיש להם תסמונת שחלות פוליציסטיות, או אולי יש להם סוכר, עבר של סוכרת הריונית, או שבכלל הן פשוט רוצות להיגמל מסוכר לפני כניסה להיריון, או לפני... כדי, כי הן יודעות שזה משהו שהוא בריא, ומסתבר שצריכת הסוכר מאוד מאוד משפיעה גם על בריאות האם, על תקינות של ההיריון, וגם על בריאות הילד לאחר מכן. אז אני עכשיו בגיוס של סדנת הפיילוט, אם אתן מכירות נשים צעירות uh, עם העניינים האלה אז אפשר להפנות אותם אליי. ואני גם רוצה להגיד לכן, אוי הנה איריס, שלום איריס, איזה כיף לראות אותך. אני רוצה להגיד לכם שאני פותחת גם סדנה חדשה לנשים לגמילה מסוכר ביום ראשון, עוד שבוע בשביעי לפברואר, אז... Uh, בבקשה הפיצו את המילה וספרו eh, כי זה באמת הסדנה, eh, משקל בריא ולראש חופשי, מאפשרת את ההתחדשות הזאת, מביאה את, לאנשים הנחיה ברורה ודרך ברורה איך להתחדש בכל מה שקשור לקשר עם האוכל, לתזונה, למאכלים השונים, ואיך אני חיה את החיים שלי. גם עם הסביבה התזונתית שיש לנו היום. וההודעה האחרונה שהתחלתי איתה זה שיום חמישי בחמש עובר ליום לי ראשון באחת. אז ביום חמישי הבא לא תהיה, לא יהיה חמישי בחמש, הוא יהיה, הוא יהיה ביום ראשון אחרי זה, בשביעי לפברואר, באותו יום שמתחילה הסדנה, בשעה אחת. אז תוכלו להצטרף אליי עם ארוחת צהריים שלכם או מה שתרצו, אז כמובן שיהיו גם הודעות על זה בהמשך. ומה שאני רוצה לאחל לכם היום, שאנחנו ממש במעבר בין ראש השנה לאילנות ליום ההולדת העברי שלי, אז אני רוצה לאחל קודם כל לכם, שתהיה לכם שנה של התחדשות. אפשר להתחדש לפעמים דווקא הזמנים האלה כמו תקופת הקורונה. כמו אה, סגר, כמו, כמו מה שקורה לנו, מכריח אותנו ממקום, לפעמים אפילו ממקום של, שאין ברירה, מכריח אותנו להתחדש ויוצר את הצורך הזה לחידושים, לעשות את הדברים אחרת ממה שחשבנו, כי לפעמים אין ברירה. אז קודם כל תמיד כמובן יש ברירה, אבל זה המקום ש, שלנו גם דווקא, דווקא עכשיו במגפת הקורונה שיש פחות מסעדות, פחות אירועים, פחות אנחנו יותר בבית ויכולים יותר לשלוט במה אנחנו אוכלים, זה הזמן, אם חשבתם לעשות גמילה מסוכר אי פעם, זה הזמן הכי טוב לעשות את זה. אז זה בהחלט בהחלט, ואני רוצה אבל בכלל, גם בעניין של האוכל אבל גם בכלל, שימו את ההתמקדות שלכם בחגים, במהות של החג, ושתהיה לכם באמת שזמן של התחדשות עכשיו, דווקא עכשיו, בזמן הזה. ואני אאחל גם לעצמי, ביום הולדת שלי, ממש כאילו קורה בעוד כמה רגעים, גם שזאת תהיה שנה של הרבה מאוד התחדשות. שאם שנה שעברה הייתה שנה מדהימה, מדהימה, מדהימה. מבחינת התוכנית של שיטת היד, שהשנה הזאת אה, תהיה עוד יותר, ושאני אוכל להגיע לעוד מאות וגם אלפי אנשים שרוצים לחיות חיי חופש באוכל, כי זאת השליחות שלי. ואני באמת מרגישה שכשאני רואה את השינוי קורה אצל האנשים, או כשאני רואה מישהי שבכלל, אה, היא נמצאת כאילו ברשימות שלי, אבל לא ידעתי שבאמת כאילו... מי, מה משפיע על מי כשאני שולחת דברים, והיא שולחת לי, והיא שולחת לי מסר, אני עוקבת אחריך בקפידה ומתפעלת, וזה תורם לי כל כך הרבה. אז זה באמת השליחות שלי, ואני כל כך שמחה ל, ל, להיות, שזכיתי ללוות אנשים בחידוש התחדשות שלהם, בכל מה שקשור למסע שלנו עם האוכל שלנו. אז שיהיה לכם, המשך ערב מקסים, סוף שבוע נפלא, שבת שלום, אנחנו נפגשים בשבוע, לא בשבוע הבא, שבוע אחרי זה ביום ראשון באחת. להתראות.